ילדים יקרים, ישעיהו פרק ד'. אז ישעיהו הנביא עכשיו הולך לתאר לנו בפרק הזה את המצוקה של נשים בעת החורבן. נבוכדנצר יהרוג הרבה מעם ישראל וישארו בעצם בישראל רק צדיקים, רק הצדיקים יישארו, והם יהיו בעצם הפאר של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא יגן על שארית הפליטה. בואו ניכנס ונלמד את זה מילה מילה בפסוקים. נבוכדנצר והצבא שלו יהרגו גברים רבים, הרבה גברים, וישארו נשים רבות שלא יהיה, בעצם לא יהיה להן עם מי להתחתן. לכן מתחיל הנביא, בואו תשמעו את המילים, והחזיקו שבע נושים באיש אחד. יהיה כל כך הרבה נשים ולא יהיו גברים, כי נבוכדנצר יהרוג הרבה גברים, שיהיה כזה מצב, אומר ישעיהו הנביא בנבואה שלו, ששבע נשים ירצו להתחתן ולא יהיה להם ממי. אז שבע נשים ילכו לאיש אחד לפי הסדר שיהיה, כי זה מה שיהיה, והם יבקשו ממנו שיתחתן איתם, שיהיה איש אחד ויהיה לו שבע נשים. ביום ההוא לאימויר, באותו יום הם בעצם יגידו לו, כשהם יבואו אליו שיתחתן איתם, הם יגידו לו ככה, תשמע, לחמנו נויכל, אתה לא צריך להביא לנו לא אוכל, אפילו שאתה תהיה הבעל שלנו, לא צריך להביא לנו אוכל, ושים לו סיינו נלבש, אנחנו נקנה בגדים לבד, רק יקורי שמחו עלינו, שלפחות אפילו שהאיש שמתחתן, שהוא לוקח אישה, הוא חייב להביא לה מזוינויס, חייב להביא לה אוכל, מלבושים, והוא צריך להביא לה בעצם, אנשים האלה יאמרו לאיש, תתחתן איתנו, העיקר שלא נשאר לבד, אנחנו מבטרות על כל המזונות ועל המלבושים, וכל הבקשה שלנו זה רק כדי שבעצם נהיה נשואות, ושלא נהיה בעצם לבד, שלא יהיה לנו שם שאנחנו כלום, אסויב חרפוסינו, כתוב כאן, בעצם יותר לא תהיה, לא יהיה להם חרפה, עד שבעצם נשארו ברווקותם, בזה שמי שלא מתחתן, אז הן מרגישות חרפה, ולכן תמנע את החרפה שלנו, בגלל בעצם כי נבוכדנצר, הם, בגלל נבוכדנצר, החיילים של נבוכדנצר, הם עלולים לקחת אותם, חס וחלילה, אם הם יישארו לבד, בלי בעל, אז החיילים של נבוכדנצר יכולים לקחת אותם, ולהתרתן איתם, כי הם הרי, החיילים של נבוכדנצר לא לקחו נשים נשואות, אז לפחות יפנו שבע נשים אל איש אחד. והוא מתחיל להגיד לנו עוד משהו ישעיהו למה שיקרה בעת החורבן הבית. ביום ההוא, אחרי שהקדוש ברוך הוא יסיר את התפארת, כל הדבר הזה שהתפארו בבנות ישראל, בעצם הולך להיות בישראל התפארת האמיתית. באותו יום שהקדוש ברוך הוא יסיר את התפארת האמיתית, את התפארת של הנשים, אז הולך להיות תפארת אמיתית. מה יהיה? יהיה, ביום ההוא יהיה, צמח אדוינוי לצבי ולחובויד. הצדיקים והתלמידי חכמים שהקדוש ברוך הוא הותיר בעם ישראל, הם יהיו הכבוד והתפארת של עם ישראל. הם יהיו התפארת האמיתית. ופרי האורץ, בני הצדיקים, שגם הם צדיקים, הם יהיו למה? פרי האורץ, לגאוינו לספרס. הם פשוט, כולם יתגאו בהם. כולם יתעללו, בעצם כולם יגידו איזה יופי, זה היופי האמיתי, תלמידי חכמים, לפליטס ישראל, פליטי ישראל הנשארים, כולם יגידו, הנה מה שנשאר לנו זה רק התורה הקדושה, רק אלה שלומדים תורה, הם יישארו בעצם בחורבן, זה יהיה הכבוד של עם ישראל. ואויו, אומר הנביא, באותו זמן של הפורענות, אחרי שהאויב יהרוג הרבה הרבה מאנשי ירושלים, את רוב אנשי ירושלים ויהודה, הנשאר בציון והנויסור בירושלים, אלה שנשארו בירושלים, הם יהיו בעצם הצדיקים שישארו בירושלים, קודויש יאומר לוי, יקראו להם קדושים. כל הכוסוב לחיים בירושלים, הקדוש ברוך הוא כתב בספר החיים שהצדיקים ינצלו מידי האויב, והם יגור בירושלים, אז כולם יבינו שמי שנשאר בירושלים כנראה שהוא איש קדוש. לא סתם הקדוש ברוך הוא ישיר אותו. כולם יגידו, קודש יאמר לוי. מתי תהיה הזמן הזה? אם רוחץ אדוינו יצויאז בנוי ציון, אחרי שהקדוש ברוך הוא יסיר את התפארת של בנות ציון, והם ישפלו, וכך יתחפר להן, כמו שכבר למדנו בפרק הקודם, וגם, והסדמי ירושלים יודיח מקרבו. הקדוש ברוך הוא בעצם
אלה שהרגו והשקו את זולתם, אלה שהרגו את החלשים, מה שלמדנו עליהם, הם בעצם הקדוש ברוך הוא יהרוג, האויב יהרוג אותם, האויב יהרוג אותם, וכמובן ירושלים תתנקה מהרשעים, ברוח משפט וברוח פאר. הקדוש ברוך הוא יעשה להם משפט כדי לפסוק שהם יבוערו מהעולם. ככה הקדוש ברוך הוא יעשה לאלה שעשקו אנשים. וכל זה אחרי שהקדוש ברוך הוא יסור, אחרי שהקדוש ברוך הוא יסיר את כל החוטאים והחטאים ירושלים, ובורו אדוני על כהל מכהן הר ציון. הקדוש ברוך הוא בעצם, השם יברא ענן ועשן, הוא יברא ענן ועשן מיוחד מעל הר ציון, ועל מקראו אונון יוימום ואושן. בעצם הקדוש ברוך הוא יברא ענן מיוחד ועשן, והוא יפרוס אותם ממש ביום, גם ביום, מעל הר ציון, ועל כל אלה שבאים בתוכו, כדי להגן עליהם מתני האויבים. לכל אלה שישארו בירושלים, עליהם יהיה מיוחד. זה מה שאומר בעצם הנביא, זה מה שיקרה בירושלים. וכולם מאוד יקנו. מה הוא אומר? למה? איך הוא אומר את זה? ונויגע איש לאובו לוילו. בלילה, למשל, הקדוש ברוך הוא בלילה, ביום, הוא יעשה להם ענן מיוחד, ובלילה הוא יפרוס עליהם אש ולהבה, כדי להגן עליהם, כי על כל כובעי תחופו. והחופות של הענן והאש יוסיפו כבוד לעם ישראל בעיני הגויים. וסוכו תהיה לצייל יוימו מחוי ריב, והענן שיהיה פרוס על ירושלים יהיה ממש כמו סוכה, וישמור גם מחום השמש בימים החמים, ולמחסה ולמסתויר מזרם וממוטור. והענן גם יהיה להם, לכל אלה שיהיו בירושלים, לצדיקים בירושלים, זה יהיה להם למסתור ולמחסה, גם בגשמים חזקים, בימות הגשמים. כל הדברים האלה אומר ישעיהו הנביא. כל הדברים האלה אמר ישעיהו שיקרה לעם ישראל, אחרי שהקדוש ברוך הוא יסיר את החרפה, אחרי שהוא ירוג את כל הרשעים האלה שעשקו אנשים, הקדוש ברוך הוא ישמור רק על אנשי ירושלים, שכולם יקנו בהם, כולם יראו את אנשי ירושלים איך שטוב להם, אנשים ירצו להיכנס לירושלים. כתוב, חז"ל אומרים בגמורה, שאנשים ירצו להיכנס לירושלים ויצטרכו כמו כרטיסים מיוחדים, לא כל אחד יוכל להיכנס, לא לכל אחד יהיה רשות להיכנס. זה יהיה בעזרת השם, אחרי שהקדוש ברוך הוא יסיר את החרפה מכל הגלויות של עם ישראל, של הצרות שלהם, אז הקדוש ברוך הוא יעשה לירושלים את המיוחד הזה. ועד כאן ילדים יקרים פרק ד', בעזרת השם בפרק הבא אנחנו נלמד משל מעניין מאוד, איך שישעיהו נתן פה כמה דברים גם על עם ישראל שיהיה באחרית הימים וגם על מה שיהיה בחורבן. להתראות ולהשתמע בעזרת השם בפרק ה'.